רוצה רגע להבין, מה בדיוק קורה ביניכם? מה שצריך להבין זה שהחיים הם כל כך דינמיים, מה את רומזת? מה, את מכינת הקרקע לחזרה שלכם? לא, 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 לא. ממש לא, כאילו מקסימום זוג של נאהבים פה ושם, אבל מעבר לזה כלום. רק סקס. רק סקס. אני... כל מה שהיה עד עכשיו זה היה בלי סקס, עכשיו יהיה רק סקס. את יודעת, מה שמרגיז אותי אצלך, חייתי עם האישה הזאת 33 שנה. 7 שנים ראשונות היא דיברה חופשי. זיון טוב, זיון רע, כל מיני טקסטים. זה כשהיית מזהן והולך הביתה, אני שותפה. לא, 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 לא. למה אני צריכה להיות שותפה לשיחה הזאת? בדיוק, לא. אבל ביום שעברתי לגור אצלה, נגמר. נגמר. והיא שמרה על פה נקי. מה זה נקי? סטרילי. ביום שנפרדנו מחדש... מה זה אומר עליי? שאת זונה. לא, שאני אוהבת חופש. אתה קראת לאמא שלי זונה, ואתה יודע שאנשים ישבו בכלא על פחות? יושבים. יושבים. לא, לא על פחות. היא יודעת, no matter what, איפה שאני אהיה, מה שאני אעשה, אהבה יותר גדולה מזו לא הייתה ולא תהיה לי. ואני לא רוצה לחזור לזוגיות שלנו, אני רוצה לחברות שלנו, וזה מה שיהיה. איך זה? על פיך יש לך דבר? לא, על פיך.